את הבניין. הרצל נפגש עם מנהיגים חשובים של מעצמות ענקיות וגדולות ממדים כמו גרמניה, בריטניה והאימפריה העות'מאנית ששלטה בארצנו במציאות הריאלית. מהלכים דיפלומטיים הרצל עשה כדי להשיג ליהודים את המדינה. הרצל הלך למעצמה הגרמנית של השגת הצ'ארטרית החיונית. שם הוא נפגש עם הקיסר הגרמני ששמו המפורסם היה וילהלם השני. לגרמניה לטורקים היו קשרים תרבותיים, כלכליים ואפילו צבאיים. טען שבגרמניה אנטישמיות כבדה ועליית היהודים תפתור את הבעיה. אינטרסים רבים לגרמנים היו לשמור על שמות האימפריה רצו. הוא דיבר וחפר וניסה לשכנע הקיסר הגרמני את הצ'ארטר מונע. הרצל נכשל והלך אל הסולטן עבד אל-חמיד בשביל משא ומתן. לאימפריה המתפוררת היו חובות כבדים, והרצל אמר שיגייס את העשירים. הרצל אמר שאת הארץ יפתחו כל היהודים שמאירופה עלו. הסולטן להרצל הציע פשרה: קחו כל שטח אחר בתמורה, אחרת כל הלאומים באימפריה תעוררו ובית לאומי ידרשו ויתבעו. הרצל לא נכנע, הרצל לא הסכים, לכן הלך לפגוש את הבריטים. ב-1902 בריטניה הקימה ועדה בית לאומי ליהודים. זאת השאלה: אם הבריטים ייתנו צ'ארטר ליהודים ייפטרו מהאנטישמיות ממנו חוששים. אך גם מפגש זה לא ממש עזר, והרצל בלי צ'ארטר מהבריטים נותר. ג'וזף צ'מברליין שר מושבות הברית נתן להרצל הצעה ברגע מאוד קריטי. קחו את אוגנדה. ג'וזף אמר במקום לקחת את ארץ הצמר. בנימין זאב הרצל העלה את ההצעה. בקונגרס השישי התעוררה הבעיה. בעיה זו נקראת גם פולמוס, לכן הרצל הציע פשרה בנימוס. בואו כולנו ונקים ועדה שתלך ותבדוק את השטח באוגנדה. התעורר פולמוס, התעוררה מריבה, נמקוד אותם לוגים ונחזור לנתניה. על הצעת הרצל התרחשה הצבעה שאת חברי הקונגרס השישי פיצלה. מתנגדים להצעה זאת טענו שכאשר היהודים באוגנדה יתיישבו הם לא ירצו לעלות חזרה וארץ ישראל תישאר שוממה. התיישבות באוגנדה תגזול משאבים מיותרים שהתנועה הציונית צריכה דברים אחרים. אין ציונות בלי ציון, זה כל כך פשוט ומלא בהיגיון. ארץ ישראל זו המטרה העיקרית שבשבילה פועלת התנועה הציונית. התומכים בהצעה זאת טענו שכאשר היהודים באוגנדה יתיישבו בעבודות חקלאיות תרכשו ניסיון ואלה יגשימו להרצל את החזון. האנטישמיות באירופה הלכה והתעצמה, פרעות קישינב דחקו את היהודים לפינה. ניסיונותיו של הרצל כשלו שוב ושוב, לכן יש להקים באוגנדה יישוב. ובסוף הוועדה חזרה מהבדיקה, אוגנדה זה לא טוב וההצעה נדחתה. בקונגרס השביעי נאמרו עוד דברים. אם אתם לא מתאימה ליישוב היהודים, אתם עוד תראו שנקבל את המאה כי תרצו איזו הגנה! שיט, נפל לי הזקן. תותח מקצועי. עכשיו משהו יהודי, אך גם אהבתי. תן לי את זה bad boy. אם זה אף תגיד אתה מצייר אותי? אתה מצייר אותי? אתה מצייר אותי? תלם, תלם